אני זוכרת שסיפרת פעם שאלי אמר, כשהודעת בבית שאת מתחתנת עם בודה, שאלי שאל אם הוא יודע למצוא דברים, כן. ואם הוא אוהב גבינה לבנה. כן. הוא תמיד היה מוצא, לא הייתי יודעת איפה הדברים, הוא היה מוצא תמיד. זה נכון. ומה שאת סיפרת, שכל שני וחמישי היית מתגרשת ממנו. כן. ומה הוא היה אומר לך? לא, אז אני אגיד לך מה שאת סיפרת. את סיפרת שהוא היה אומר לך, אין בעיה, אבל את תצטרכי ללכת לרבנות להביא. כן, זה כן, כל דבר, שאני צריכה לסדר את הכל. והוא ידע שאני לא אעשה את זה, אז לא נתגרש. מה שמצחן בעיניי בקטע הזה עם הרבנות, עם הגירושין, שאת תצטרכי ללכת לרבנות להביא את הטפסים, ואז הוא יושב ליד השולחן ותצטרכי למצוא עת, ומכיוון שאת אף פעם לא יודעת איפה יש דברים ואת גם לא יודעת למצוא, אז גם לא תמצאי עת, ואז זה לא יקרה. ככה הוא תמיד הסביר לי, שאנחנו אף פעם לא נתגרש, מפני שאני לא יודעת למצוא דברים. אני תמיד התגרשתי. הרי ככה התחתנת איתו, לא? לא, התחתנתי איתו כדי לנסוע לאמריקה. כן, אבל אמרת לו שלהתגרש תמיד אפשר, אז את מוכנה לנסוע, נכון? להתחתן איתו ולנסוע לאמריקה, כי רצית לנסוע לאמריקה. כי רציתי לנסוע לאמריקה, בדיוק. עשיתי לו צרות, מסכן. לא נראה לי שהוא היה ממש מסכן. מה? לא נראה לי שהוא היה ממש מסכן. אבל למשל, במטבח, אני לא הייתי, אני לא עשיתי שום, לנקות את הבית, כן. עד שהייתה לנו ג'ינה. אבל הוא היה צריך לבשל. הוא נמאס לו הקופסאות שאני פותחת כל הזמן. הוא אומר, הוא רוצה לאכול אוכל ממש. הוא אומר, אז תכין אתה. ואז לא היה מקובל. אתה רוצה, תכין אתה, בבקשה, אני לא מתגדת. עכשיו נשפוך את הזבל, הוא צפח, אני לא הלכתי. טוב, כי את פחדת מהחתולים. לא רק מהחתולים, זה מגיל אותי גם לשפוך את הזבל. משרד החוץ היה שלח אלינו אורחים והייתי מזמינה אותם תמיד לארוחת ערב, אז היינו יושבים עם האורחים מחוץ לארץ והכל והכל היה נחמד ויפה והשולחן היה ארוך יפה, זה אני ידעתי את כל הדברים האלה, ואז הם היו גומרים לאכול והיו אומרים, היו אומרים לי תודה רבה שאני מבשלת נהדר והכל נפלא, ואז אני אומרת להם, זה לא אני, זה בעלי. אז אחר כך הוא היה אומר לי, אחרי שהם הלכו, למה צריכה להגיד את זה? אני אומרת, כי אתה בישלת, לא אני. והעוגות שהיית מכינה, את זוכרת? בטח שכן, את. שהיית קונה את הטורטים האלה בסופר, שכחת כבר. לא, אבל היה לנו, אני לא זוכרת את שמו. היה לנו חבר שעובד במאפייה והוא ידע, אז הוא היה, אני זוכרת לאייל, כשאייל התגייס אז הבאתי לו עוגה למחנה, אבל אני לא יודעת לאפות, אני לא יודעת שום דבר, אז אני לא זוכרת את שימשון נדמה לי שמו היה, לא זוכרת אפילו, שהוא עובד במאפייה והוא ידע, אז הוא עשה בשבילי את כל הדברים האלה. אבל אני זוכרת את העוגות כשהיית מזמינה ל-5 o'clock, כשהיית קונה טורטים, חותכת אותם לחצי, זאת אומרת, אבל לצד ברוחב, ואז פותחת קופסת שימורים של מישמיש או פרסקים, מרטיבה טיפה עם חלב או עם יין או משהו, מסדרת על זה את המישמישים או את הפרסקים,
ואז עושה ג'לי, שמה על הכל את הג'לי, שמה במקרר, עושה קצפת, אז עוד לא הייתה קצפת, אז זה הדבר היחיד שהיית מכינה בעצמך. עוד לא הייתה קצפת מוכנה כזאת שהיו... בכל אופן, ואז היית מגישה את העוגות. ואז הם, נומי, איזה עוגה, את אפית לבדך? איי, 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 הרקת אותי, הרקת אותנו. לא, אבל אני אגיד לך, אבל אהבו נורא לבוא אלינו. טוב, כי הקולינריה לא היה הדבר המשמעותי.